צהריים טובים, שמי מירי ברק, יחד עם פרופסור יהודית דורי שיושבת כאן ותמר אשכר שהיא סטודנטית שלנו לתואר שני שלא יכלה להגיע כי היא מלמדת בבוקר הזה בבתי ספר. ביצענו מחקר שלמעשה הבסיס שלו הוא מחקר הערכה רב משתתפים שהנושא שלו היה ההשפעה של שילוב אנימציות, סרטוני אנימציה או אנימציות ממוחשבות בהוראת המדעים על הישגי התלמידים והאנימציה שלהם ללמוד מדעים. הסרטוני אנימציה זה למעשה סרטוני אנימציה של חברת Brain Pop, קצת דובר עליה היום וגם אני יודעת שבצ'ייס בשנים הקודמות. אז התמונות, סקרין שוטס שאתם רואים כאן זה מתוך אותם סרטונים. באמת אני חושבת שכולנו באים מהתחום הזה כך שאני לא מגלה לכם שום דבר, אבל בעקבות הפיתוחים של ג'אווה ופלאש אפשר באמת היום להציג אנימציות מאוד מאוד מורכבות לתלמידים ומורים עושים את זה, ובעקבות זה גם יצאו מחקרים שבדקו את הנושאים האלה. היו מחקרים שהראו שבאמת האנימציה מעודדת ומשפרת את הלמידה של התלמידים, אבל במקביל יצאו גם מחקרים סותרים שהראו שהשימוש באנימציה, בגלל שזה למעשה סוג של הפשטה, ייצוג מאוד מופשט של עקרונות מאוד מורכבים, זה עלול לגרום לתפיסות מוטעות, ועכשיו דיברנו קצת על הנושא של תפיסות מוטעות. היו חוקרים שאפילו הרחיקו ואמרו שזה אפילו מגביל או מעכב למידה משמעותית, מאחר וזה לא מאפשר לנו, ברגע שאנחנו כבר רואים את האנימציה, זה לא מאפשר לנו כלומדים לבנות את המודלים המנטליים, את הסכמות החשיבה, לפתח סכמות חשיבה אצלנו בראש. ובאמת משם יצאנו למחקר הזה. זה מחקר שבא לבדוק, וזה היה גם הנושא, את ההשפעה של אנימציות ממוחשבות על הישגים של תלמידים והמוטיבציה שלהם ללמוד מדעים. אנחנו מדברים על תלמידים מאוד צעירים, כיתות ד'-ה'. מתוך מטרת המחקר נגזרו שאלות המחקר. שאלות המחקר למעשה בדקנו את האם ובאיזו מידה השימוש באותם סרטונים של אנימציה משפרים את מיומנויות החשיבה. בחרנו במיומנויות חשיבה נמוכות יחסית של הבנה ויישום, כשאנחנו מדברים על הטקסונומיה של בלום, ובחרנו מיומנות חשיבה שהיא קצת יותר גבוהה, שזה הנמקה, יכולת הנמקה. כמו שאמרתי קודם, בדקנו את המוטיבציה של התלמידים, ואחד הדברים החשובים היה לבדוק גם את הציונים בסוף השנה של במקצוע המדעים, לראות אם יש פה גם שיפור בידע הכללי שלהם בתחום המדעים, ולא רק דרך שאלונים שאנחנו פיתחנו. המתודולוגיה הייתה מתודולוגיה כמותית בלבד. מאחר וזה היה מחקר רב משתתפים, אנחנו תכף נראה את אוכלוסיית המחקר ואת הכמות, למעלה מ-1,300 תלמידים שהשתתפו במחקר. בחרנו לעשות שימוש במתודולוגיה הכמותית, וזה היה ה-experimental design, המודל הקלאסי של קבוצת ניסוי, קבוצת ביקורת. מעבירים שאלונים מקדימים, עושים איזשהו טיפול ומעבירים שאלונים מסכמים. המשתנה הבלתי תלוי הייתה שיטת ההוראה. חלק מהתלמידים למדו מדעים בסיוע הסרטונים וחלק אחר למדו בשיטות המסורתיות הרגילות. והמשתנים התלויים, כמו שאמרתי קודם, זה היה מיומנויות החשיבה, המוטיבציה וההישגים סך הכל במדעים, כפי שזה התבטא בתעודות הסוף שנה שלהם. לצורך המחקר פותחו שני שאלונים. שאלון אחד זה שאלון שקראנו לזה מיומנויות חשיבה במדעים. זה שאלון למעשה שכלל שאלות רבות ברירה מתוך המיצב. אז עשינו איזשהו סוג של אדפטציה לשאלות שמופיעות במיצב, ושאלון מוטיבציה נלקח מתוך השאלון של גלן וקובלה מ-2006. עשינו לו גם, כמובן שתרגמנו אותו והיינו צריכים לעשות את לתרבות בארץ, וזה היו כמה שינויים.
פה יש דוגמה לשאלון שהתלמידים קיבלו. אני מזכירה שוב, מדובר על תלמידים מאוד צעירים, ודוגמה לשאלה. בעבר קיננו מיליוני עופות פלמנגו באגם נקורו שבמדינת קניה, אך בשנים האחרונות הידלדל מאוד מספרם. נמצא כי מספר העופות הידלדל עקב הרעלה של מי האגם בשפחים המוזרמים ממפעל הנמצא בעיר הסמוכה. איזה מהפתרונות הבאים יכול להיות הפתרון הטוב ביותר לבעיה המוצגת בקטע של למעלה? זאת אומרת, זה לא רק נושא של ידע, זה באמת נושא של הבנה של איזושהי סיטואציה, ולבדוק מהו הפתרון הטוב ביותר. יש פה כמה אפשרויות, והם היו צריכים לסמן אחת, כך הלאה גם לגבי שאר השאלות. דוגמה לשאלה שדרשה נימוק, זה פה דוגמה לשאלון מתוך עבור תלמידי כיתות ד', יש להם כמה פריטים, רוח, פרח של סביון, זרע של אבוקדו וחלב, הם צריכים להחליט אם זה חי או דומם, ולנמק מדוע הם החליטו כך או אחרת. זה דוגמה לשאלון מוטיבציה, הוא כולל 20 פריטים, אני יודעת שקשה מאוד לקרוא, זה פשוט צילום של השאלון עצמו. ה-20 פריטים חולקו ל-5 קטגוריות, שאני אציג את זה בהמשך, אבל דוגמאות להגדים, אני חושב שמדעים זהו מקצוע מאוד מעניין, בשיעורי המדעים אני יכול לקבל תשובות לשאלות שמסקרנות אותי, בשיעורי המדעים אני יכול לבטא רעיונות משלי וכדומה. את המחקר למעשה התחלנו בעזרת מחקר פיילוט. המחקר הראשי התבצע בעיר חולון, ולמעשה כל בתי הספר בעיר חולון השתתפו בו. את המחקר פיילוט בכוונה לקחנו כיתות אחרות, כיתות מצפון הארץ, אנחנו מהטכניון, אז היה יותר נגיש לקחת כיתות מצפון הארץ. נתנו לתלמידים לענות על השאלות, לענות על השאלון של המוטיבציה, ראינו איזה שאלות ברורות יותר, ברורות פחות. זה היה תהליך אחרי שעוד גם נתנו למורים לתקף את השאלונים, מורים שמלמדים מדעים בכיתות היסוד, ובתהליך הזה באמת פיתחנו, תיקפנו את השאלונים. בשלב הבא, עוד לפני שנכנסנו לכיתות הלימוד, המורים שהשתתפו בניסוי עברו איזושהי סדנה, כאשר בסדנה הציגו להם את אותם סרטונים, את האפשרויות הפדגוגיות של הוראה בעזרת הסרטונים האלה. אני רציתי להגיד בתחילת השנה תשסח, אבל זה לא היה בתחילת השנה, כי עד שקיבלנו את האישורים מהמדען הראשי, עברו כמה חודשים מתחילת השנה, אבל בסוף קיבלנו את האישורים, אז אני חושבת שזה היה לקראת נובמבר, דנה, נכון? ככה מתחו אותנו, משכו אותנו אחרי חנוכה, אבל קיבלנו את האישורים ונכנסנו עם השאלונים לכיתות הלימוד. זו הייתה אופרציה מבחינת אסטרטגית וטקטית של מתי נכנסים לבתי הספר, איך מעבירים את השאלונים, ובאמת זה היו מסות של שאלונים שבשלב המקדים העברנו לכל בתי הספר את השאלונים. כשבהמשך באמת הטיפול היה שחלק מבתי הספר עשו שימוש, שילבו את הסרטוני האנימציה במהלך הלימודים, לפחות פעם אחת בשבוע, לפחות פעם אחת בכל נושא שנלמד, כשחלק מהמורים גם נתנו את עודדו תלמידים, או כחלק משיעורי הבית, ביקשו מהתלמידים ללמוד או להתנסות בצפייה בסרטונים. והסרטונים האלה השתמשו או כאיזשהו טריגר לנושא לימוד חדש או כדרך לסכם את הנושאים שנלמדו. השלב האחרון בסוף השנה היה להעביר את השאלונים המסכמים. קצת על הסרטונים האלה, אני ככה דיברתי במסדרונות עם אנשים, וחלק מהאנשים מכירים כבר את הסרטונים, או מתוך התנסות אישית שלהם, או מי שיותר מבוגר, אז יש לו ילדים, אז הילדים נכנסים לסרטונים האלה. זה סרטונים של 3 עד 5 דקות, כל פעם בנושא אחר בתחום המדעים. אנחנו התמקדנו בנושא של מדעים, אבל באתר הזה שנקרא Brain Pop, למעשה קיימים סרטונים גם באנגלית, ואני חושבת שבתנ"ך, אם אני לא טועה, בספרות, במקצועות נוספים. כל סרטון כולל גם פעילות פדגוגית נוספת מלווה. אני חושבת שזהו, כן, אוקיי. אני מגיעה לנושא של אוכלוסיית המחקר. כשחילקנו את הפרי הגענו ללמעלה מ-2,000 תלמידים. בסופו של דבר, הרי לא כל מי שעושה פרי עושה פוסט, בקבוצת הניסוי
למרות שחלק מהמורים, וכל מי שעושה מחקר בחינוך יודע, למרות שחלק מהמורים הצהירו, כן, כן, אנחנו נשלב את האנימציה פעם בשבוע וכולי, היו חלק מהמורים שלא שילבו את זה בתדירות המספיקה, הוצאנו אותם מהמדגם, כי הם לא יכולים היו לחשב כניסוי, הוצאנו גם חלק מהמדגם ששילבו אנימציות נוספות, או שימוש בטכנולוגיות נוספות של מתח, דברים שקיימים בשוק בנוסף, וקבוצת הביקורת זה אותם בתי ספר שהסכימו שניכנס עם השאלונים המקדימים והמסכמים, אבל לא עשו שימוש בכלל בסרטונים, אלא לימדו בעזרת הרצאות של המורה או שימוש בספרי לימוד, למידה המסורתית הקלאסית. לגבי אוכלוסיית המחקר, החלוקת המגדר הייתה פחות או יותר שווה, אתם יכולים לראות 50.3% בנות. בדקנו גם את הנושא של השתתפות, נתחיל מכך, בדקנו גם את הנושא של הרקע של ההורים, אילו ילדים הגיעו מבתים שההורים שלהם בעלי רקע במדעים, אז זה משהו כמו בסביבות ה-11%, וקרוב ל-13% מהתלמידים הצהירו, וזה שוב, זה על פי הצהרתם, הצהירו שהם הולכים לחוגי העשרה בתחום מדעים, כי רצינו לראות האם הגורמים האלה גם משפיעים על הציונים שלהם בהמשך. אז אני מגיעה לתוצאות. ואם אנחנו מדברים על ההשפעה, על נושא של מיומנויות חשיבה, אבל שוב, אנחנו מדברים לא על מיומנויות חשיבה מאוד גבוהות, אלא מיומנויות של הבנת המדעים ויישום שלהם, רצינו לבדוק מה המקור השונות. אנחנו קיבלנו גיליונות אקסל ענקיים, עם הרבה מאוד ציונים פרה-פוסט של התלמידים, ורצינו לראות מה גורם לשינוי, האם באמת הטיפול שהם עברו, אולי הבדלים במגדר, יכול להיות שההבדל בכיתות לימוד ה' מול ד', או אותם תלמידים שההורים שלהם באים מרקע מדעי, כי הם שומעים כל היום מדע אולי בבית לעומת תלמידים אחרים, ואותם תלמידים שלוקחים חוגי העשרה לעומת התלמידים האחרים. ובאמת הדבר היחיד שיצא מובהק וברמת מובהקות מאוד גבוהה, זה הנושא הזה של הטיפול. דוגמאות להנמקה או הסברים שהתלמידים נתנו כשהם היו צריכים לבחור האם למשל רוח זה דומם או יצור חי, וזה נשמע לנו אולי מצחיק, אבל שוב צריך לזכור זו שאלה שנתנו לכיתות ד', אז חילקנו את התשובות שלהם לקטגוריות, אלה שענו תשובה נכונה ומלאה. מה זה תשובה נכונה ומלאה? זה אלה שסיפקו תשובה שהיה בה ביסוס מדעי. תשובה חלקית, זאת אומרת התשובה היא נכונה אבל ההנמקה היא חלקית בלבד, והיו כאלה שענו תשובות לא נכונות כמובן. ואם אנחנו מסתכלים על רוח, אז אלו שכתבו תשובה נכונה אמרו רוח זה דומם, כי הרי לפי הקריטריונים של יצור חי זה אמור להתרבות וזה לא מתרבה וזה לא גדל וזה לא נושם, אז זה יצור דומם. אלה שענו תשובה חלקית ענו רק אחד מהקריטריונים האלה, זה לא גדל או שזה לא מתרבה בלבד, ואלה שענו לא נכון אמרו דוגמה לתשובה לא נכונה, הרוח זזה זה יצור חי. וכך הלאה גם לגבי זרע, ואתם רואים פה זהב, זהב זה היה שאלה לכיתות ה' שהם היו צריכים להחליט האם זהב מתאים למוצרים כאלה או אחרים, לראש של פטיש או לשן בפה וכולי, והם היו צריכים להסביר למה הם חושבים שזה מתאים או לא מתאים. לגבי השאלון של המוטיבציה, כמו שאמרתי, שאלון המוטיבציה, כל ה-20 היגדים, ניתן היה לחלק אותם ל-5 קטגוריות. הקטגוריה הראשונה זה self-efficacy, זה מסוגלות עצמית, האם אני חושב שאני מסוגל באופן עצמאי ללמוד מדעים, היו כמה היגדים שקשורים לזה. הקטגוריה השנייה הייתה עניין והנאה, האם אני נהנה ללמוד מדעים, האם אני מתעניין במדעים. קשר לחיי היומיום שלי, האם אני חושב שמדעים זה דבר שבכלל קשור לחיי היומיום. החשיבות של מדעים לתלמיד ולעתיד של התלמיד, לעתידו. ויש לכם פה בשורה האחרונה, זה באמת המוטיבציה באופן כללי, זה הסיכום של הכל. ואנחנו רואים שבאמת מבחינה סטטיסטית, ההבדלים בין קבוצת הניסוי והביקורת היו מובהקים סטטיסטית, כשהחישוב הסטטיסטי היה אנקובה, זאת אומרת, הנתונים המקדימים שימשו כקוואריאנס, כמקדם בקרה.
כשאנחנו עושים קורלציה בין מיומנויות החשיבה והמוטיבציה של התלמידים, אנחנו מוצאים שגם אצל האקספרימנטל, גם אצל קבוצת הניסוי וגם אצל קבוצת הביקורת, יש קורלציה בין מיומנויות החשיבה והמוטיבציה, ואני חושבת שזה די ברור שתלמיד שמבין מדעים או אפילו יודע מדעים או יש לו מיומנויות חשיבה מאוד גבוהות במדעים, אז תהיה לו מוטיבציה יותר גבוהה ללמוד, וההפך. מה שכן אנחנו יכולים לראות לפי המתאם פירסון, שקבוצת הניסוי, המתאם שלה היה גבוה כמעט פי שתיים מזה שקבוצת הביקורת. עוד דבר שבדקנו, כמו שאמרתי בהתחלה, זה הנושא של תעודות, הציונים בתעודות, וראינו תופעה נורא נורא מעניינת אצל כמעט כל בתי הספר. מה שקורה הוא שאצל כיתות ד' בדקנו את הציונים בסוף שנת תשסח ובסוף שנת תשסת, וראינו שיש מין ירידה בציונים. אז זה לא אותם מורים, זה לא אותם מורים למדעים. בסוף כיתה ד' חלק מהבתי ספר נותנים ציון בכתב, כמעט טוב מאוד, טוב וכולי, והם תרגמו לנו את זה. אז אנחנו רואים שגם אצל קבוצת הניסוי וגם אצל קבוצת הביקורת, כביכול יש להם ירידה, זה לא כביכול, יש להם ירידה בציון, שזה אמור כביכול אולי לבטא ירידה בידע שלהם במדעים. אני לא חושבת שזה יכול לשקף כזה דבר, אבל מה שכן מעניין, אם משווים בין שתי קבוצות המחקר, שניהם בכחול מתחילים בסוף שנת תשסח, בפרה שלהם כאילו, בציון של 81 נקודה משהו, אבל קבוצת הניסוי ירדה פחות, זאת אומרת בסוף שנת תשסת הציונים שלהם היו יותר גבוהים בקבוצת הניסוי מאשר קבוצת הביקורת. רק ככה לסכם, כי יש לי שתי דקות. אז ראינו שבאמת תלמידים שהתנסו בלמידה בסיוע אנימציות, הם שיפרו את מיומנויות החשיבה, ושוב אני מאוד מדגישה, מדובר על מיומנויות חשיבה ברמות של הבנה ויישום וברמת חשיבה של הנמקה. אוקיי, צריך לבדוק גם דברים אחרים אולי יותר מורכבים. הם גם תלמידי כיתות ד' וגם תלמידי כיתות ה' הביעו או הציגו מיומנויות חשיבה מסוג של הנמקה יותר, קבוצת הניסוי הייתה יותר טובה מקבוצת הביקורת, אבל הבדל סטטיסטי מצאנו רק בכיתה ד', לא מצאנו בכיתה ה', למרות שהיו הבדלים, אבל לא היו הבדלים סטטיסטיים. מצאנו שהמוטיבציה גדלה אצל אלה שלמדו בעזרת האנימציה, מצאנו קורלציה בין המוטיבציה ועם מיומנויות החשיבה, וכמו שראיתי קודם, היו להם ציונים יותר גבוהים יחסית מאשר קבוצת הביקורת, גם בציונים, בתעודות בסוף השנה. זהו, תודה רבה. יש לי המלצות, אבל יש לי עוד זמן להמלצות, אז אוקיי, סליחה. אז מאחר ובאמת ראינו בכיתות את ההתלהבות הגדולה של המורים וגם של התלמידים, רצוי ליישם את שיטת ההוראה הזו והלמידה לא רק במדעים. מה שמאוד חשוב זה ללמד את המורים, שהמורים יתנסו בהשתלמויות מורים לפני שהם נכנסים לכיתת הלימוד, כי מה שקרה הוא שכשמורים נתקלו באיזושהי בעיה, הם קראו לעזרה, היה צוות גם מטעם חברת בריינפופ וגם מטעם הטכניון, תמר, הייתה מסתובבת בין המורים ומדריכה אותם, גם בהיבט הפדגוגי, אבל זה בעיקר התחיל אפילו בהיבט הטכנולוגי. אני חושבת שיהיה מאוד מעניין לבדוק את הנושא של אנימציה בקרב תלמידים יותר מבוגרים, ועל זה דיברתי עם אנשי החברה, כי היום אנימציה לא נתפסת, פעם אנימציה נתפסה כמשהו לילדים. היום יש הרבה סרטים למבוגרים שהם אנימציה, אם את כמובן את הסרט של ארי פולמן הידוע, ויש את הסרט האיראני שזה אנימציה, וזה מיועד לאוכלוסייה מבוגרת, והיה מאוד מעניין מחקרית לראות את ההשפעה של זה על למידה של אנשים יותר מבוגרים, אפילו סטודנטים. ומאחר ובאמת הרבה מאוד אנשים עושים שימוש בה, הרבה בתי ספר ואנשים אפילו פרטיים, ומאחר והחברה בריינפופ היא חברה אמריקאית, ויש לה היום סניפים באנגליה וצרפת, אני חושבת שהיה מאוד מעניין אם היה גם בתוך האתר איזושהי יכולת של תקשורת בין התלמידים שלומדים את הנושאים, וזה חלק מה המלצות שכמחקר הערכה אנחנו ממליצים לאותם אנשים שמזמינים את הערכה. אז תודה, ועכשיו סיימתי.